אורביט הוא משחק אסטרטגי נפלא ומהיר, המורכב מלוח מיוחד אשר משתנה בכל מהלך. המשחק מיועד לשני שחקנים מגיל 7 ומעלה ומפתח חשיבה אסטרטגית וראייה מרחבית. מטרת המשחק ליצור שורה של 4 כדורים ברצף בצבע שלך. הכנת המשחק: הרם את הכפתור במרכז הלוח וסובב עד לנעילה. המשחק מתחיל כאשר הלוח ריק מכדורים, ולכל שחקן 8 כדורים בצבע שונה. מהלך המשחק: משחקים בתורות. כל תור מורכב משלושה שלבים. שלב 1. השחקן רשאי להעביר כדור אחד של היריב למיקום פנוי במרחק צעד אחד. שלב 2. השחקן מניח כדור שלו באחד המקומות הפנויים על הלוח. שלב 3. השחקן לוחץ על הלוח וגורם לסיבוב כל הכדורים שעל הלוח צעד אחד קדימה במסלול שלהם. סיום המשחק. המשחק מסתיים כאשר אחד השחקנים הצליח ליצור שורה של 4 כדורים בצבע שלו. רק שימו לב, במידה ושחקן סובב את הלוח ונוצר רצף של 4 כדורים לשחקן השני, שחקן זה הוא המנצח. ישנם שתי אפשרויות למצב של תיקו, כאשר שחקן לוחץ על הלוח ולאחר סיבוב הלוח, לשני השחקנים יש 4 בשורה. כאשר כל הכדורים הונחו על הלוח, הלוח מלא בכדורים ואף שחקן לא הצליח ליצור 4 בשורה. במצב זה לוחצים על הלוח 5 פעמים. אם במהלך 5 הלחיצות אחד השחקנים הצליח לקבל מצב של 4 בשורה בצבע שלו, הוא המנצח במשחק. משחק חשיבה, פיתוח ישראלי של סמארט זון בשיתוף מובייל יבוא ושיווק מסדרת המשחקים החכמים. פרטים נוספים על המשחק ניתן למצוא באתר www.smartzonegames.com ו-www.mobiledreams.co.il. משחקי חשיבה לכל המשפחה.